נושא השיעור שלנו היום הוא כפי שמופיע בכותרת בדף המקורות שלפניכם, התפתחותו של מעשה הנישואין בתולדות האנושות ובעם ישראל לפי שיטת הרמב״ם. הפתיחה של הרמב״ם בהלכות אישות במשנה תורה מפתיעה מאוד. הרמב״ם פותח בתיאור אופן הנישואין לפני מתן תורה. קודם מתן תורה היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא ליסה אותה, מכניסה לביתו ובועלה בינו לבין עצמו ותהיה לו לאישה. כיוון שניתנה תורה נצטוו ישראל שמרצה האיש ליסה אישה יקנה אותה תחילה בפני עדים ואחר כך תהיה לו לאישה, שנאמר כי ייקח איש אישה ובא אליה. השאלה שנשאלת היא כמובן מה הייתה הסיבה שבשאלה ראה הרמב״ם צורך לציין את מה שהיה לפני מתן תורה. מה שחשוב הוא לומר כמובן שאם אדם רוצה לישא אישה הוא צריך בראש ובראשונה לקדש אותה, שהרי זה הנושא שבו עוסק הרמב״ם בבחינת הלכות אישות, מעשה הקידושין הקודם למעשה הנישואין. מדוע אם כן מספר לנו הרמב״ם מה היה לפני מתן תורה? יש מי שאמר שהרמב״ם רוצה להשלים כאן את מה שהוא החסיר בהלכות מלכים. בהלכות מלכים כותב הרמב״ם מה הם החובות של בני נוח שנוצרים על ידי מעשה נישואין. וכך הוא כותב בהלכות מלכים, שש עריות אסורות על בני נוח, האם ואשת האב ואשת איש, היא אחת בששת העריות, כך כותב הרמב״ם בהלכות מלכים פרק ט' הלכה ה', והמקור לזה הוא מהכתוב ודבק באשתו ולא באשת חברו. בהלכה ז' הוא מגדיר אין בנוח חייב על אשת חברו עד שיבוא לה כדרכה אחרי שנבלה לבעלה, אבל המאורסה או שנכנסה לחופה ולא נבלה אין חייבים עליה שנאמר והיא בעולת בעל. כלומר אין מושג של אירוסין, גם לא הכניסה לחופה גם אם תהיה היא לא שתקבע את מעמדה, אלא רק אם היא נבלה ואז היא בעולת בעל, ואז יש דין שמדבק באשתו ולא באשת חברו. מוסיף הרמב״ם הלכה אחת ואומר, וממתי תהיה אשת חברו כגרושה שלנו, ושיוצא לה מביתו וישלחן לה לעצמה, או שתצא היא מתחת רשותו ותלך לה, שאין להם גירושים בכתב, ולדבר תלוי בו בלבד, אלא כל זמן שירצה הוא או היא לפרוש שזה מזה פורשים. כלומר הרמב״ם מתאר פה שתהליך הגירושים אצל גויים הוא לא כמו אצלנו, אין מושג של כתב של גט כריתות, אלא על ידי האמירה של רוח, זאת אומרת תלכי מכאן, או שהיא אומרת לא אתה תלך מכאן, זאת אומרת יש פה אמירה של רצון להיפרד, לפרוש זה מזה, אז הם פורשים, ובזה נעשה מעשה של גירושין, ושוב אני נחשבת לאשת חברו. אז מה חסר כאן? מה שחסר פה הוא לא כתוב, אבל איך נוצרת המציאות של אשת חברו. מה שכתוב כאן הוא שיש איסור של אשת איש גם בגוי, אם כי זה מכונה אשת חברו, זה לא אשת איש, זה מושג קצת שונה, אבל לכל פנים היא אסורה לאחרים, ומי שבא על אשת חברו אז עובר על איסור של עריות בבן נוח. והרמב״ם גם כותב לנו איך הקשר הזה של איש ואישה גויים ניתר, ניתר על ידי הבעת רצון להיפרד ועל ידי יציאה מהבית, כשזה כמובן לא יציאה לקניות אלא יציאה למשום פירוט, אז כבר אין קשר של אישות ביניהם ולא נחשבת לאשת חברו. מה היה חסר פה? חסר השלב הראשון, איך נוצר הקשר הזה, איך היא נקראת אשת חברו. אז זה היה חסר. התשובה היא, כתב הרמב״ם בהלכות אישות, שקודם מתן תורה היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא ליסה אותה, מכניסה לה לביתו ובועלה בינו לבין עצמו ותן לו לאישה, הסכימו ביחד לחיות בזוגיות, הביאו אותה לביתו ובעלה, היא הפכה להיות בעולת בעל, ובזה הפכה להיות אשת חברו. וכיוון שהמצב הזה לא השתנה, שכן רק היה מתן תורה ששינה את המצב או את הדרישות אצל עם ישראל אבל לא אצל כל בני נוח, אז נשארנו באותה הגדרה לגבי מה עם נישואים אצל בני נוח, מהו המעשה של נישואים. אז זו תשובה שהיה מי שמסר אותה,
היא תשובה נחמדה, אבל היא מאוד קשה. זאת אומרת, לא ברור למה זה מופיע כאן. תכתוב את זה בהלכות מלכים, בפרק ת', שם מדברים על איך גויים מתחתנים, איך גויים מתגרשים, עניינים של עריות. מה פתאום זה מופיע כאן? מה זה עתק הדבק? זאת אומרת, משם נעתיק מפה, נדביק שם. גם, זה גם מאוד מוזר שבכלל, שהרמב״ם מספר לנו מה היה קודם מתן תורה. בדרך כלל הרמב״ם לא עושה את זה, תראו בשיר כאן, הרמב״ם לא מספר מה היה קודם. זה לא מעניין אותי גם. כי בעצם אנחנו, כבני ישראל, אנחנו מתחילים, בפחות בספר ההלכות שלנו, לא בהיסטוריה, אבל בספר המצוות שלנו, רק מאז מתן תורה. מה אכפת לי מה היה קודם? ישנה אפשרות אחרת. אפשר תשובה אחרת לנסות ולומר, והיא שמה שהרמב״ם רצה לומר הוא שלא ניתן לומר שלפני מתן תורה ולפני שיש סדר של קידושין ונישואין בתורה, כפי שהרמב״ם יפרט, היה ג'ונגל. כלומר, אפשר לחשוב שבעצם היה הפקרות מוחלטת ובאה התורה ועשתה איזשהו סדר בדברים הללו. הדברים הם לא פשוטים. כי מה שהרמב״ם רוצה להגיד הוא שאנחנו כצאצאי אברהם יצחק ויעקב לא צמחנו בג'ונגל, לפחות מבחינת הייחוס שלנו, אלא באנו לעולם שהייתה פה, הייתה איזשהו סדר מסוים, סדר של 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 נישואין וגם סדר של גירושין, כפי שאומרים הלכות מלכים. ולכן גם כל הדורות שהיו מאדם הראשון ועד אברהם אבינו, היו דורות שבהם היה איזשהו סדר מסוים. ואנחנו משם הגענו למתן תורה, והסדר שלנו הוא בנה קומה נוספת על גבי הקומה של הקומה האנושית שהייתה קודם. יש פה אמירה מאוד חשובה שהיא נוגעת להווייתנו, לא רק כבני אדם אלא כמי שלא ירדו פתאום מהעצים, אלא אנחנו המשך של דורות ראשונים, של חבב דורות עד מתן תורה. אז גם זו אפשרות. אבל שוב פעם, זו אפשרות שהיא קיימת. אבל אני חושב שכשלומדים רמב״ם, אז אין ספק שהכוונה שלו בכתיבת ההקדמה הזאת המיותרת לכאורה, היא הרבה יותר עמוקה. ומה שאני מבקש להציע בפניכם בשיעור הזה, זה לנסות להבין את כל קובץ ההלכות הללו, הפותחות את הלכות אישות, ארבעת ההלכות הראשונות, בהלכות אישות ברמב״ם, ולנסות להבין איזשהו תהליך של התפתחות שהרמב״ם מתאר כאן, שהוא חשוב על מנת שאנחנו נבין מהי המהות של הקידושין והנישואין. כלומר, הרמב״ם לא סתם כתב את ההקדמה ההיסטורית הזאת, אלא מפני שהוא רצה שאנחנו נתבונן בדברים שהוא כתב, או באופן הדברים שכתב, ונבין שלבים של התפתחות בתהליך הנישואין, ומה הדברים האלו מלמדים אותנו על המהות של נישואין, על המהות של קידושין ונישואין. וכפי שאנחנו נראה מיד. אז כפי שכבר אמרנו, הרמב"ם פותח את דבריו בתיאור מה שהיה לפני מתן תורה. אז מה הוא כותב? שלפני מתן תורה, איך אדם היה נישא לאישה, מה היה צריך, מה היה המעשה הזה היה צריך לכלול? התשובה היא שני מרכיבים. מה הם? ראשית, שהוא הביא אותה לתוך ביתו, דבר שני, שהוא בא עליה. נקרא את זה עוד פעם. קודם מתן תורה, היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא לישא אותה, דבר ראשון, היה צריך דיבור ביניהם כמובן, שזה, שהם רוצים להינשא, ואומר נראה מדוע הרמב"ם מדגיש את הדבר הזה, אז אם היה הסכמה לנישואין, הוא היה עושה שני דברים, ראשית מכניסה לביתו, ודבר שני, בועלה בינו לבין עצמו, ותהיה לו לאישה, ואז הושלם מעשה הנישואין. מאיפה הרמב"ם לומד את הדבר הזה? מה רבא מההיסטוריון? מאיפה רבא לא יודע את הדבר הזה? לא, זה לא סברה. הרמב״ם לא בנה על סברות. יש איזה מקור. המקור הוא בפעם הראשונה שבו מופיע המעשה בלשון הזו, שלאחר מכן תתברר כלשון של נישואין, היא כתובה במפורש. תראו בבקשה במקור השני, בראשית פרק ל"ח, כתוב, וירא שם יהודה בת איש כנעני ושמו שועה, ויקחיה ויבוא אליה. יש פה שני שלבים. השלב הראשון הוא לקיחה, השלב השני הוא שהוא בא אליה. מה זה לקיחה? בהמשך אנחנו נראה שלקיחה בלשון תורה, הכוונה היא שהוא הביא אותה לתוך ביתו. התיאור הראשון של מעשה נישואין מפורט בתורה הוא כאן. וכפי שכבר למדנו לא פעם וגם אתמול הדגשתי זאת, הפעם הראשונה שבו מופיע דבר מה בתורה, זה קובע את דמותו של הדבר, של המושג.
הפרשנות שאני מביא עכשיו תתברר בהמשך. תן לי קצת זמן. לא שאלה. מה? אז מה אתה רוצה לומר? אני אומר, שמעתי הסבר פעם שלמה העניין מופיע דווקא אצל יהודה, שתי הלכות א' וד'. אני עוד לא הגעתי עוד לד', שאני הגעתי לד' תאיר אחר כך, בסדר? תן לי קצת לסיים את זה, בסדר? קצת להתקדם. אל תעצור את השטף, כי זה חשוב לראות את המבנה. אז דבר ראשון, אנחנו מוצאים כאן, זה היה קודם מתן תורה, ככה עשה אדם הגון, קודם מתן תורה, הוא היה עושה שני דברים, כן, יהודה מייצג בעצם את המימד של הנישואין לפני מתן תורה. היו עושים אם כן שתי פעולות, כפי שאנחנו נראה אותם בהמשך. זה ההדגשה כאן היא, שזה בניגוד למציאות אחרת שהייתה, והיא מציאות של הקדשה. הרמב"ם מתאר את ההקדשה הזו, את ההקדשה בהלכה ד', כתוב שם, קודם מתן תורה היה אדם פוגע אישה בשוק. שוב פעם, אותה פתיחה, קודם מתן תורה. וכשאנחנו רואים שתי פתיחות אותו דבר, מיד אנחנו צריכים לראות מה הרמב"ם רוצה לומר כאן בשתי הפתיחות השוות. הרמב"ם לא נכין למלכת באותה לשון. אז קודם מתן תורה היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא נותן לה סחרה, הוא בועל אותה על אם הדרך והולך לו. וזו היא הנקראת קדשה. לכולם ברור, וכבר שוחחנו על זה, שהמקור של הרמב"ם הוא מעשה יהודה ותמר. תראו בבקשה במקור הבא, כתוב שוויראה יהודה ויחשבה לזונה כי חיסתה פניה, ואת אליה אל הדרך ויאמר הבה נא אבוא אליך. תשימו לב בדגש, הוא לא יכניס לה לתוך ביתו, אלא ואת אליה אל הדרך ויאמר הבה נא אבוא אליך. שוב, יש ביניהם דיבור, אבל הדיבור הוא לא שהוא רוצה לשאת אותה לאישה, שזה דיבור מקדים, אלא מה? ביה בלבד. כי לא ידע כי קלטו היא, ותאמר מה תיתן לי כי תבוא אליי, כלומר מה שכרי? ויאמר אנוכי אשלח דעיזי מן הצאן, ותאמר יתן לה ערבון את שלחך, ויאמר מה ערבון אשר אתן לה, ותאמר חותמך ותלך ומתך אשר בידיך, ויתן לה ויבוא אליה ותער לו. ודבר פה על מעשה של ביה, שלא קדמה לו הסכמה של נישואין קודם, אלא זה מעשה ביה יחידאי, הנסה לדרך ולא הייתה הכנסה לביתו, אם כי אפילו אם תהיה הכנסה לביתו, אבל זה מעשה חד פעמי שלא קדמה לו, שלא קדמה לו הסכמה לנישואין, כמובן, אז היא המעשה של קדשה. אבל פה זה יותר מוקצן העניין הזה. ולכן הרמב״ם כתב שנוטל הסחרה ובועל אותה על אם הדרך והולך לו. ברור שהוא כתב על אם הדרך כי הוא רצה לרמוז לנו שהמקור לעניין הזה זה מעשה יהודה ותמר שבפורש היא נקראת קדשה. אז כן, אז מה עכשיו רצית להגיד? כן. מה? ירד? טוב. אז עד כאן לפנינו, אם כן, תיאור של מעשה נישואין וגם תיאור של הופעה של קדשה. לא, ההנחה של הרמב״ם היא שיהודה לא עשה שום איסור. יהודה ממנו לומדים תורה. יהודה הוא כידוע היה גדול תלמידי חכמים שבין האחים. ועזר מצרף תהיה, הוא היה הגדול שבאחים, כך אומרת הגמרא, והוא היה תמיד חכם, והוא עשה מה שמותר, היה מותר לבוא על קדשה. כך כתב הרמב״ם. כך עולה בתוך הרמב״ם, רק אחרי מתן תורה זה נעשה. אז מיהודה למדנו איך נישאו לפני מתן תורה, ומיהודה למדנו גם שקדשה מותרת לפני מתן תורה, ומה ההבדל בין שני הדברים. התיאור של מעשה קידושין לאחר מתן תורה מופיע בשתי מקומות. הרמב"ם מצטט את כי כך איש אישה הוא בא אליה בדברים כף בעת, זו אפשרות אחת, ואפשרות שנייה, רבים מציינים, מקומות אחרים מציינים את פרק כף ד', כי כך איש אישה הוא בעלה. אותו דבר, כי כך איש אישה בפרק כף ב' הוא בא אליה, וכי כך אישה הוא בעלה של פרק כף ד', זה בעצם אותו ביטוי. אז שני המקורות הללו, מה אומרים? לאחר מתן תורה, איך הוא מתרחש מעשי הנישואין? נו, איך הוא מתרחש? בעילה. לא, כתוב אותו דבר. מה כתוב? כתוב בעילה. כתוב שתי פעולות. מה עם שתי הפעולות? לקיחה ובעילה. זאת אומרת, תשימו לב מה שכתוב כאן. בעצם גם אחרי מתן תורה, לפי פשטיו של כתוב, לא השתלה שום דבר. מה שעשה יהודה, זה כתוב גם פרשת כי תצא. נכון? אבל התורה אסרה על קדשה. מה? התורה אסרה על קדשה. בסדר, אסרה קדשה, אבל זה לא השתנה. זה השתנה.
השתנה. איפה השתנה? קודם כל צריך לקנות האישה בכסף. איפה זה כתוב? בתורה זה כתוב? מאיפה אתה ממציא את זה? אני לומד תורה. בתורה זה לא כתוב. הגעתי שישה, אמרנו את זה לא גמרא. אה, זה גמרא, אבל בתורה זה כתוב. יש סדר לדברים, לא כתוב פה שום דבר. עכשיו, דבר נוסף שצריך לשים לב אליו הוא, למה שרמזתי קודם, שהמושג של כי כך מתייחס לקיחה אל הבית. מה זה כי כך? אמרנו, קיחה זה תמיד בדברים. אז הסברנו שהמושג לקחת, הכוונה היא לבוא בדברים. כמו שכתוב, כן, כמו שכתוב בקורח, ובכל מקום צריך לדעת, חפצים לוקחים, אנשים לא לוקחים. איך לוקחים? לוקחים את ליבם. איך לוקחים את ליבם? קונים אותם. איך? על ידי דיבור. אז לכן, מזה אנחנו לומדים שצריך שיהיה דיבור מוקדם. אבל רואים כאן שזה לא רק דיבור מוקדם, כמו שכתב הרמב״ם, שמסכימים לנישואים, אלא מתרחש פה עוד דבר, אבל שוב את הלבטו. אז רואים בפרשה הזאת, כי כתוב הרי כמה פעמים, שמה זה הגירושין? כתב בספר כתוב, ואתה לביתו ושילחה מביתו. כלומר, יש פה פעולה של שילוח מן הבית. ואחרי זה הפסוק הבא, ויצא מביתו, והלכה והייתה לאיש אחר. ושנא האיש האחרון, וכתב בספר כתוב, ואתה לביתו ושילחה מביתו. אז מכאן שלקיחה, מה משמעותה? לקיחה לבית. וזה רואים, מכאן למד הרמב״ם, שהיו שתי פעולות, לקיחה, ומה זה לקיחה? שזה בעשה נישואין, זה הבאה אל הבית, כי מה זה גירושין? התורה מגדירה, גירושין זה שילוח מן הבית. סימן שהנישואין, חלק מפעולת הנישואין, זה לקיחה אל, אל הבית. זה חלק מהעניין. לפי התורה היה צריך הסכמה של האישה? ודאי, ודאי. אם רצה הוא והיא. אין נישואין בלי רצון של אישה. אגב, זה תמיד ככה, קידוש עם נישואין זה ברצונה. ואמרה שאמרת, נשאלת פי הנערה, חייב להיות. אין קידושין בכפייה, זה ברור. אז... אז אני רק אגמור, ועכשיו אתן לך תשובה למה ששאלת אתמול, כן, הרב מתן שאל, למה התורה כתבה כי היא כך? זו השאלה שממנה התחיל כל השיעור הזה. התשובה היא... למה התורה כתבה כך? כי התורה רצתה לכתוב מה הם המרכיבים הטבעיים של חיי הנישואין. מבחינה זאת לא השתנה שום דבר מאז ראשית האנושות. מה זה נישואין? הנישואין מורכבים משני דברים. א', מחיים משותפים, וזה הביטוי שהוא מביא אותה אל ביתו. דבר שני, מחיי אישות. ומאז ועד עולם. ועד היום, חיי הנישואים מקרם בא לידי ביטוי בחיים משותפים על כל הדברים המורכבים שיש בחיים משותפים, ובין בחיי אישות. יש לזה תוצאה כמובן לחיי האישות, וזה קיום מצוות בו ובו. אבל במהות זה לא תלוי, הרי גם אדם שלא קיים בו ובו, הוא אדם שחי חיי נישואים, שיש בהם שני דברים. וזו תשובה לשאלה, כי אני חוזר עוד פעם, למה התורה כתבה אותו דבר? אלא, שאם היינו עוצרים פה, אז היינו אומרים שבעצם לא השתנה שום דבר. וכדי להינסה, אנחנו נעשה מה שעשה יהודה. כלומר, דיבור מקדים, הסכמה, הבאה לתוך ביתו, ולאחר מכן חיי אישות. ברמב״ם ואומר, כיוון שניתנה תורה לישראל, כיוון שתנה תורה, נצטוו ישראל שמרצה האיש לישא אישה, יקנה אותה תחילה בפני עדים. ואחר כך תהיה לו לאישה. אומר הרמב״ם, על פי תורה שבעל פה. בתורה שבכתב זה לא כתוב. והסברנו למה התורה שבכתב כתבה את זה אחרת. אבל באה התורה שבעל פה ולימדה אותנו שהמילה כי היא כך רומזת לדבר מה חדש. שהתווסף אחרי מתן תורה, תוצאה ממתן תורה, והוא מיוחד לעם ישראל, והוא שצריך לעשות פעולת קניין. וזו החובה למעשה קניין בפני עדים, יקנה אותה תחילה בפני עדים. וכדי למנוע ספק או אי הבנה לגבי המעשה החשוב הזה, המקדים לנישואין, והוא מעשה הקניין, אומר הרמב״ם בהלכה ב' וליקוחים אלה, זאת אומרת הכוונה היא, הרמב״ם משתמש בלשון תורה, ליקוחים, כי היא כך. אז ליקוחים אלה, מצוות עשה של תורה הם. ובאחד משלושה דברים אשר נקנית בכסף בו משטר ובביאה. בואו נחזור אל ההמשך הזה. זאת אומרת הרמב״ם כותב שהמעשה הזה של קידושין הוא מצוות עשה.
בצורת עשה רוצה לומר שלא רק שהתורה הוסיפה פה איזשהו עוד פעולה נוספת, התורה ציוותה על הפעולה הנוספת הזאת. וצריך להבין שזה דבר חשוב מאוד, התורה רצתה לסדר את חיי הקידושין בשונה ממה שהיה לפני מתן תורה. איך היא עשתה זאת? על ידי זה שהיא לא השאירה את הדבר לבחירה שלך. היא תרצה לעשות כדן או לא, ואתה תגיד לה, אני רוצה לחיות ולסדר נישואים כמו לפני מתן תורה, לא, אתה לא יכול. גוי כן, אבל בן ישראל חייב להוסיף עוד מעשה קניין, וזה מצוות עשה של תורה. שהרמב"ם מונה אותה כמצווה לעשה בפני עצמה, מצווה רשות ג'. והרמב"ם אומר, זו מצווה, כלומר, שלא תחשבו, זה כעכשיו מצווה, כמו שהראש כותב. אלא הוא כותב שזו מצווה. וככה הרמב״ם ניסח את זה בספר המצוות, תראו בבקשה בעמוד השני, המצווה רשות ג' היא שציוונו לבעול בנישואין ולתת דבר ביד האישה או בשטר או בביאה, וזוהי מצוות קידושין. אז הרמב״ם כן אומר מפורש שכדי שאנחנו לא נטעה, אז זו מצווה, והוא מונה אותה גם כמצווה בפני עצמה, ובניגוד למצב שלפני מתן תורה, שלא היה שום צורך במעשה קידושין, והביאה עצמה הייתה מעשה הנישואין, כך היה קודם, הרי שעכשיו קודם לדבר הזה מעשה קידושין, שיכול להיות באחד משלושה דברים, כלומר זה יכול להיות על ידי כסף או שטר או ביאה, אבל הרמב"ם מודע לכך, שזה לא הפשט של התורה, אז הוא כותב, והרמז עליו אומרו, כי כך יש אישה ובעלה. תשימו לב שבשונה מספר היד, הלכות אישות, שאיזה פסוק הביא הרמב״ם בפרק כ"ב, תסתכלו בדף, איזה פסוק הביא הרמב״ם בפשוט פרק א', כי כך יש אישה ובעליה, שזה בתחילת פרשה, כן? זה בפרק כ"ב, הרי שכאן הוא הביא את הפסוק מכי כך יש אישה ובעלה. הכל פנים, הרמב״ם מודע לזה שזה לא הפשט, כי בפשט היה אפשר לחשוב שלא השתנה שום דבר, אז הוא אמר זה רמז, הוא אמר שזה רמז, זה רק תורה שבעל פה, שהגמרא לומדת שכיחה היא כקניין, כפי שהגמרא לומדת בסוגיה הראשונה. אז נמצאנו עם כן למדים שהרמב״ם אומר שהתורה הוסיפה, הוא אומר מפורש, אחרי מתן תורה הוסיפו בדרך, בכתוב זה מופיע בדרך רמז, עוד פעולה נוספת שהיא פעולת הקידושין, שהיא חלק מסדר הנישואין, שעכשיו זה סדר של קידושין ונישואין. אז הרב, אין להם יחס להביא את האישה אל הבית כאילו? ודאי שיש. ודאי שיש. איזה פועל היום? זו החופה. החופה זה הבאה לתוך ביתו של אדם. זו מחלוקת אגב, האם זה המעשה עצמו. וכידוע, ככה פוסקים הספרדים, ולכן הם טוענים שהחופה בעצם מתבצעת רק כשהוא מביאה לתוך ביתו, ולא לפני כן. וזה גם חדר ייחוד לספרדים, כי הם אומרים, הייחוד יהיה אחר כך שהוא הביא אותה לתוך ביתו, וזה מתיר למשל, לשיטתם של חלק מהפוסקים, למשל, שהיא עדיין הולכת בגילוי ראש. שזה נושא רחב, אני לא רוצה לגעת בזה עכשיו. ואגב, חלק מהחתנים האשכנזיים, כדי לצאת ידי הדעה הזאת, אז הם סוחרים את החופה. סוחרים את החופה. את הבימה, את החופה, שזה ביתם, הוא הביא אותה לתוך ביתו, זה מעשה חופה, נכון? אז החופה, יש הרבה שיטות מה זה חופה. החל מהכיסא קלה, וההמשך חופה, שכולם קושבים חופה. החופה זה אותם גלונצאות ועיריית בת תלויה מלא. ויש עניין של חופה, זה הכנסה לביתו. איפה הכנסה לביתו פה? אז התשובה היא הסחירות. סליחה, אז הסחירות של החופה זה פחות, אבל יותר, אני טעיתי. הכוונה היא לא החופה עצמה, אלא סחירת החדר איחוד. אל טעיתי, החדר איחוד. אז זה יוצא שכשהוא הביא אותה לתוך ביתו, איפה הביאה לתוך ביתו? החדר איחוד. ואז בנו שלמה החופה. תעזבו, לא רוצה לדבר על זה יותר. לא רוצה. כי לא התחלתי את השיעור, ואתם שם שואלים אותי על שאלות שמעניינות אתכם מאוד, אבל אותי מעניין ויותר חשוב לי עכשיו זה לסיים את השיעור החשוב הזה. אני לא יכול. השאלות שבר אחר כך, כי אני מתנצל ממש, אני אתקע באמצע השיעור, ואני חושב שהתועלת לרבים חשובה יותר. נחזור לרמב״ם. בהלכה ג', שוב, כדי להדגיש מהי המשמעות של הקידושין,
וזו הקבלה של הרמב״ם כאן, בבת הלכות הראשונות, להסביר לנו לא רק את דרך ההתפתחות ההיסטורית, תולדות הנישואין באנושות, כלומר, איך אפילו אתה תורה ותן תורה, זה פחות חשוב. זה יותר חשוב את המשמעויות של הדברים. אז כבר למדנו עד כאן, ראשית משמעות אחת, מה הייתה משמעות הנישואין לפני מתן תורה? זו הייתה המשמעות הטבעית של חיי נישואין, והיא הכנסה לביתו וחיי אישות. לאחר מכן התווסף עוד דבר נוסף, והוא קידושין. עדיין לא הסברנו למה, אבל עד עכשיו הגענו לכך שתורה שבעל פה למדה בתורה שבכתב על ידי הלימוד של כחי כקניין, שזה הרמז בתורה למה שהתווסף אחר מתן תורה. עכשיו, כדי להבין מה באמת התווסף, כותב הרמב"ם בהלכה ג', דיבר לא רק על הפעולה עצמה בהלכה ב', אלא בהלכה ג', בהמשך להלכה ב', הוא כתב, וכיוון שנקנית האישה ונעשית מקודשת, אבל מי שלא נבלה ולא נכנסה לבית בעלה, זאת אומרת, למרות שלא היו שני השלבים שהם שלבי הניסויים הטבעיים, אלא היה פה רק קידושים, ומה עם קידושים? קניין, הרי יש את איש, והבעל עליה חוץ מבעלה חייב ביטל ביתי, ואם רצה לגרש צריך צריכה גט. כלומר, הלכה ג' זו הלכה שמבודדת את הקידושין בנישואין, מגדירה מהי פעולת הקידושין. אומר הרמב"ם, עושה אותה לאשת איש, השלכות מאוד חמורות. א', היא אסורה לכל העולם, והבעל עליה חייב ביטה, מיטה הכי חמורה שיהיה, סקילה, וזה גם השלכה לגבי בעלה, זה שהוא מעכשיו הוא יהיה חייב גט אם הוא ירצה להיפרד ממנה. האם, אני מבקש לשאול, העובדה הזאת שהתורה, אחרי מתן תורה, הוסיפה מעשה קידושין נוסף לפעולת הנישואין שהייתה קודם, שהייתה קודם דיינו, קודם הייתה הכנסה לביתו ומעשה אישות שהוא בא עליה, האם עכשיו נוצא מזה שהתורה ציוותה עלינו לפני כן לקדש, האם זה שינה באופן מהותי את מה שהיה קודם לכן? לכאורה כן. כי הוספנו קידושין. הוספנו עכשיו... אני אסביר. אנחנו, עד עכשיו, עד מתן תורה היה נישואין. מה זה הנישואין אמרנו? שתי פעולות. הכנסה לביתו ובעילה. באה עליה. מעשה אישות. נכון? באה התורה וציוותה עלינו לקדש קודם לכן. אני שואל, האם העובדה שהתורה ציוותה לקדש שינתה באופן מהותי את מה שהיה קודם לכן? אז התשובה היא לא. איך לא? הרי התווסף מעשה קידושין. אותו דבר? זהו בדיוק. אז מה התשובה? אז מה? יפה. למה? לא, למה? הרי לכאורה, יש הרי שלושה דרכים הרי לקידושים. הרמב״ם כותב הלכה ב', ובאחד משלושה דברים, אבל זה לא מהותי, ובאחד משלושה דברים האישה נקנית, בכסף או בשטר או בביאה. אז לכאורה יש פה שינוי מהותי, אם אתה מקדש בכסף, וזה מתווסף, וזה התווספות של ממש, אז תגידו יש פה שינוי מהותי, התשובה היא כפי שמיד נראה הוא, שבעצם, על פי מה שהתורה אומרת, על פי מה שאומר הרמב״ם בתורה, אז הקניין המועדף על פני כל הקניינים זו ביאה. כך שלמעשה, גם אחרי שהתורה אמרה שצריך להוסיף מעשה קידושין, בפועל לא השתנה כלום. לוקח אותו לביתו, ביאה, בנה בפני עדים. בפני עדים זה צד של עדות, זה צד לא חשוב, אני אדבר עליו. אבל לכאורה לא השתנה שום דבר, וכל אני רוצה להוכיח לכם שזה העניין. זאת אומרת שבעצם הדבר, הפעולות עצמם לא השתנו, גם אחרי מתן תורה. קרה פה זאת משהו, מיד נסביר, אבל קודם אני אוכיח. הרי כתוב הרי שיש שלושה דברים, נכון? אז איך אני קובע? הסדר הוא כסף שטר וביאה, ביאה זה בסוף. הבנתי שביאה זה הקניין המועדף על ידי התורה. איך רואים זאת? על לשון הרמב״ם. אבא אומר, ובביאה בשטר מן התורה, ובכסף מדברי סופרים. אז כבר אנחנו רואים פה שהרמב״ם נתן עדיפות לביאה בשטר על פני כסף. כי ביאה זה ממש מעשה בפועל.
גם כסף זה מעשה, זה עוד יותר, כסף זה יותר מעשה מביאה, זה הוא מעשה, הוא מעשה, הוא מעשה שהוא יותר מובהק, אבל תבדקו בבקשה, תבדפו, מה? אמרתי בהלכה ב', בהלכה ב', הרמב״ם, אחרי שהוא מלא שלושת הדברים, הוא מדגיש שביאה או שטר זה מן התורה, וכסף זה נווה סופרים. עכשיו, עולמות שלמים, קולמוסים רבים נשתברו על דברי הרמב״ם, מה זה כסף בדברי סופרים. תעברו בבקשה לעמוד השני, ותראו את הרמב״ם, בלכות אישות פרק ג' הלכה חף. הרמב״ם כותב, המקדש בביאה, הרי אלו קדושי תורה. וכן בשטר מתקדשת בו מן התורה. כששם שגומר הוא מגרש, שנאמר וכתב בספר כתוב, כך גומר הוא מכניס. מאיפה יודעים שאדם יכול לקדש בשטר? הוא מביא את הלימוד של הגמרא שמקישים קידושין לגירושין. תשימו לב, על ביאה הוא לא הסביר. על ביאה הוא לא צריך להסביר שום הסבר שזה קידושי תורה. למה? למה לא צריך להסביר? מה המקור שלך? אם אתה כותב מקור על שטר, לא אתה כותב על ביאה. זה ברור. למה זה ברור? כי כך איש אישה וואלה. כי כתוב ראש בתורה, כי כך איש אישה ובעלה. הרמב״ם לא צריך לצטט פסוקים, הרמב״ם מביא לימודים שזה חידוש. אבל ביאה זה הדבר הפשוט, זה מסע הקניין הפשוט, ככה הרמב״ם אומר, רוב תלרד לכם את זה מפורש. לגבי כסף הוא אומר, אבל הכסף בדברי סופרים. אבל, מה אמרנו מכאן, שזה רק הוספה של דברי סופרים דנו חכמים. אני לא יש פה הרבה גרסאות, ויש פה אחת הגרסאות מופיעה כבר אצלנו, וכן דין הכסף, דין תורה ופירושו בדברי סופרים, ויש בזה עוד גרסה נוספת, שכל פנים יש פה נוסחים שונים ברמב״ם. מה סבר רבן הרבה כסף? האם קניין כסף זה דאורייתא או דרבנן? ואמרתי, זו סוגיה שמדברים עליה, ואתם לא יכולים לעבור את קידוש בלי שתדעו את הרמב״ם הזה. שיש דיון, בא התקבל לרמב״ם, שאומר שכסף בדברי סופרים. אבל הוא מביא, הכסף בדברי סופרים שלמה כי ייקח איש אישה, ואמרו חכמים, לקוחים אלה יהיו בכסף, שלמה, נתתי כסף הזה כך ממנו, מביא את הלימוד של הגמרא אצלנו בסוגיה הראשונה. אבל תראו את הכסף משנה, כי זה משנה שם לב לדברים, אבל הוא אומר, קדש מביאה, הרי אלו קדושי תורה, וכן למתקדשת משטר בן התורה, איקה למדק, המי לא ערבינו, למה הוא כתב את זה ביחד, למה הוא מעריך? המקדש מביאה הוא משטר, אלו קדושי תורה. אומר רבי יוסף, אומר הכסף משנה, רבי יוסף קארו, ויש לומר, משום דביאה מפורשת בתורה, הוא בעלה, אז זה לא צריך לומר. אבל שטר לא מפורש בתורה, אלא שהוא נלמד מדעית כאשר היה ליציאה. אז מה שמפורש יותר, הוא מבודד אותו. זה הדבר הפשוט. זה הקידושים של תורה. כי זה התורה מפורש. כי כך יש אישה ובעלה. סימן שזו הצורה המועדפת. אפשר גם בשטר. פעם זה מה שמשפיע באמת. פעם זה מה שדבר העיקרי. ואם תאמר, אם כן, מה נשתנה הכסף בשטר, שלזה קרה דבר תורה וזה קרה דברי סופרים, הרי גם כסף זה לימוד? יש לומר שבתשובה לרבינו, הביאה הרמב"ן בספר השגותיו כתב שהיה ראוי לומר גם קדושי שטר שבדברי סופרים. לולא שהגמרא אמרה בפירוש קדושי שטר דאורייתא. טוב, נעזוב את זה כרגע. אבל כל פנים ודאי שיש פה מדרג מפורש. שטר זה כתובה רב? מה? שטר לא, שטר זה קדושי שטר. הוא כותב בשטר. הרי את מקדשת לי בשטר. לא כסף, אלא כותב את זה בשטר, שזה אחד מצורות הקניין. אז מה זה הכתובה של היום? נעזוב. בסדר? נדבר על זה בזמנו. עכשיו, ותראו גם איך הרמב״ם ניסח את המצווה. תחזרו למקור השני בעמוד השני. והמצווה רשיות ג' היא שציוונו לבעול בקידושי. יש פה איזושהי אמירה, לבעול בקידושי, אתה יכול להגיד שמותר לנו לבעול רק אחרי קידושי. אבל אפשר לומר לא כך, לבעול בקידושי, הכוונה היא שהבעילה תהיה גם מעשה של קידושי. וזה יותר מפורש בהמשך, בהמשך ספר המצוות, תראו במקור הבא, אחרי הכסף משנה, אבל קידושים דאורייתא אמנם הם מבוארים בביאה. בפשטות, אומר הרמב״ם, גם פה, גם פירוש המשלט אומר, שסתם קידושי דאורייתא זה ביאה, וביאור אמרו, כלומר במפורש אמרו, קידושי ביאה שהם דאורייתא. איפה אמרו את הדבר הזה? המקור הבא, בתפתי תמוד ב' ובביאה מנהל אמר רבי יוחנן דמר כאן בעולת בעל, מלמד שנעשה לבעל על ידי בעילה. וכאן המקור למה שאמרתי לכם כבר, שהמילה בעל זה לא מלשון בעלים.
כי אז קוראים לו לא בעל, אלא בעלים, מה שקוראים לבעלים על חפץ. אלא פה רואים שהמילה בעל היא מלשון בעילה. כלומר, המילה בעל מבטאת את מהות חיי הנישואין, חלק מהדברים, כן, זה האישות. עכשיו, זה לא סתם האישות, אלא העניין הוא שהיא מותרת רק לו והיא אסורה לכל העולם. וזו המהות הכי, הכי, הכי עמוקה של מסע הקידושים בנישואין. שהקידושים, לכם כאן נישואים, אבל הקידושים זה דבר הזה, מייחדים אותה לא, ומקרה בערך היא אסורה לכל העולם. כל שאר הדברים יוכל לעשות, הרבה דברים מותר לה לעשות, על פי תורה. יוכל להמשיך את חייה כפי שחיה עד עכשיו בכל תחום. רק תחום אחד, מכאן ואילך, יתרחש פה שינוי עצום. עד עכשיו הייתה מותרת לכל העולם, עכשיו היא אסורה לכל העולם ומותרת רק לא. הדבר הזה בא לידי ביטוי במילה בעל, שרק לא מותר לבעול אותה. והיא לא רכוש שלו. כן, זה כתוב בגמרא. יש לימוד אחר, אמר לי רבי זירא לרב אבהו, אמר לי ריש לקיש לרבי יוחנן, הכיורה הזו ששנה רבי הוא בעלה, מלמד שכן בביאה, כלומר, למה אתה לא לומד את הלימוד של רבי? אמר, אם אתה בא ואמינא, דמקדש ועד ארבעיל. כמשמע לן שביאה עצמה היא קניין. ואני הייתי אומר, כי ייקח איש, הייתי אומר, קודם הוא עושה מעשה קידושין, ואחרי זה אותה לו לבעול. תשובה היא לא, מהמילה בעולת בעל מלמד שהבעילה עצמה היא מעשה הקידושין. טוב, זה למול בדפתי, תעיינו שם, הכל פנים, זה אם כן המקור, המקור של הרמב״ם. הרב, אם היא נשאת שהיא אלמנה? מה? שהיא אלמנה ואיבום, זה גם רק אח שלא יכול לבעול אותה? לא הבנתי מה שאתה אומר. ואיבום? כן. כשהיא מתאלמנת. נכון. אז אח שלו לא נקרא בעלה, והוא גם לא כל העולם יכול לבעול אותה. נכון, אבל האיסור שלה, בשלב, באיזה שלב אתה אומר? שהוא נפטר. בסדר, כי רצו לומר שההבדל בין האיש הזה לבין הבעל הוא שהיוון בניגוד לבעל הוא שהיה לו רצון חופשי. הוא התחתן איתה, כל אדם התחתן לה שהוא רצה. והוא נשא אותה לאישה רק בגלל שהוא מחויב להקים את שם המת על נחלתו. אבל גם, המילה בעל זה לא כמו בעל לרצה. על הכל אבל אתה רוצה להבדיל בין שני מקרים. במקרה שבו רצינו לחיות חיי אישות מתוך רצון, שזה חלק מה... רוצים לחיות ביחד, אבל בתוך זה גם חיי אישות מתוך רצון שהוא קדם לחיבור שלנו, לבין יבם שכל העניין הוא לא בגלל שאני רציתי, אלא שאני התורה חייבה אותי. אז לכן כך קראו לו יבם. ולמה שאתה אומר, יש משמעות שאני אראה אותה בהמשך. הרב? כן. זוג שחיו בלי כיבוש אצלכם בית לחומה? זו שאלה חשובה, מה המשמעות של הרב, זה נוגע לגבי נישואים אזרחיים. אני יוצר פה ים של דיונים על הדבר הזה. מה דין מי ששם נישואים אזרחיים ולא התקלש על פי תורה, אם צריך לגעת או לא? כל מושאים, די, אני לא אגיע. אתה שואל שאלה שהוא מחוץ לתחום, בקבלה של השיעור, ואני לא אגמור, מה שאני רוצה, אם יישאר זמן. מתנצל. אז אם כן, אז אני חוזר, אם כן, ללכות אישות. אני חוזר, אם כן, ללכות אישות. אז זה בעצם מה שכותב הרמב״ם. אז כותב הרמב״ם ללכות אישות, תחזרו להלכה ג' שוב. להלכה ג' הלכה ג' והלכה ד', או הייתי אומר על כל ההלכות הללו בירדיו. מה בעצם הרמב״ם ביקש ללמד אותנו במה שהוא כתב עד כאן? מה הוא ביקש ללמד אותנו במה שהוא כתב עד כאן? הוא ביקש ללמד אותנו את הדבר הבא. כיוון שאנחנו השתמשנו בביטוי קניין, חז"ל השתמשו, האישה נקנית, וגם הרמב״ם בהכרח, כיוון שהוא נוקט בדרך כלל לשון משנה ולשון גמרא, אז הוא מדבר על קניין. אם ירצה האיש לישא אישה, יקנה אותה תחילה בפני עדים. הקונוטציה המילולית העולה בנו למשמע המילה יקנה אותה, היא שדבר על רכוש. הרמב"ם בא לשלול את הדבר הזה. הרמב"ם אומר לא. הרמב"ם אומר האישה היא לא רכוש. והמעשה של מעשה הקידושין הוא לא מעשה של רכישה, למרות שמשתמשים בביטוי קניין, כבר הסברנו למה משתמשים בביטוי הזה אתמול בשיעור, שהסברנו שזה במשמעות המקראית והמשנאית, זו משמעות אחרת לגמרי.
אבל הכל פנים, בקונוטציה המדוברת, ובייחוד שהמשליות כולם מדברות על קניינים, מדובר קניין בהמה, את יכול לשאול גם פה ככה, אומר הרמב״ם גם בהלכות ישות, הוא למד אותנו זה לא נכון. איך הוא למד אותנו? כבר מתוך מה שאמרנו עד עכשיו. דבר ראשון, לומדים את הדבר הזה מהעובדה, שהקניין המועדף על ידי התורה למעשה הקידושין הוא ביה. הרי אם הייתי אומר שהקניין המועדף הוא כסף, אז כסף יוצא קונוטציה של רכש. וכמו שקורה בדרך כלל בחופות, שהוא מגיש את הבת והוא קונה אותה, כל האנשים מצטחקים, הוא הנה, הוא קונה עכשיו כמו שהוא קונה במחילה גמל. אף אחד לא מבין את זה. וזה לא נכון. זה לא נכון. כי פעולת הקניין היא, כמו שהסברנו אתמול, יש לה משמעות לגמרי לגמרי אחרות. והקניין המועדף על ידי התורה היה שמעשי הקידושין, מעשי הקניין יהיה מביאה. שזה ודאי לא מעשי רכישה, אלא זה מעשה של אישות שמבטא את הקשר בין בני הזוג. אז זה מוכיח שקבלת התורה בציוויה לעשות קניין, והיא אמרה איך עושים כאלה, התורה הזכירה רק בעילה. וכיחה זה רמז, זה רק דברי סופרים, ושטר זה רק נלמד מהקש. מלמד אותנו שהמשמעות של מעשה הקידושין היא משמעות שונה לחלוטין. בוא נדבר, מהי המשמעות? ועוד אנחנו רואים שזו הכוונה של התורה, ואי אפשר להסביר אחרת, זה ממה שכתב הרמב"ם בהלכה ד'. כבר ראינו שחלק, הרמב"ם בהלכה ד' כותב מה התוצאות, חלק מהתוצאות של פעולות הקידושין. תוצאה אחת ראינו בהלכה ג', שהופך להיות אשת איש, מי שבא עליה חייב איתה, ובעלה צריך לתת לה גט. משמעות נוספת, כותב הרמב"ם בהלכה ד', לכן זה ההמשך. מה המשמעות הנוספת של יצירת הקידושין? שמכאן ואילך נסרק דשא. זו התוצאה. ואתם זוכרים את מה שלמדנו ברמב"ם, במורה נבוכים, שהוא הסביר את התוצאות החמורות שיכולות להיות לתופעת הקדשה. הוא כתב כמה וכמה דברים. ולכן התורה, אחרי מתן תורה, אוסרת. וכל זה קשור לעניינים של אישות. כלומר, מעשה הקידושין נועד לא בשביל לקנות, אלא מעשה הקידושין נועד לצורך איחוד, ורק בדרך הזאת מותר לך לקיים אישות עם אישה. וכל זה נועד כדי לקדש את עם ישראל, שלא תהיה זנות והפקרות. ולכן לא בפעולת קניין מדובר כאן, אלא בסידור נכון של קדושה, של מערכת יחסים של אישות נכונה ומקודשת בין איש לבין אישה. זו המטרה. וממש לא קניין במובן הרגיל, של קניין של חפץ. אז לכן אם אנחנו מסתכלים על כל המערכת כולה, אז בעצם זה מה שאומר לנו הרבה, הוא אומר תשמעו, לפני מתן תורה היו שני מצבים שהייתה במידה מסוימת של הפקרות, גם עם כל זה שדיברנו שהיה פה איזה סדר מסוים, אבל זה היה הפקרות. אדם מדבר עם אישה, שלם רוצים להינשא, מכניס לתור בטוב ובועלה, בלי שום דבר מוקדם, זה עצמו, זה העניין. וחוץ מזה היה מותרת קדשה. אחרי מתן תורה, בעם ישראל, המצב משתנה. דבר ראשון, צריך לקיים טקס. והטקס הזה צריך להיות בפני העדים. עכשיו, לפי התורה, אני אומר עוד פעם, לפי התורה לא השתנה ממות שום דבר. מכניסה לתור ביתו, ואותו מעשה של ביה, של אישות, שעושה קודם, הוא עשה גם עכשיו. זה כל מה שהוא עושה. אבל המעשה הזה עכשיו הוא מעשה קניין. הוא מעשה קניין בפני עדים. אז קוראים פה שני דברים. א', קורה פה, הדבר עצמו זה הקניין. הקניין זה מרומם את הדבר. ויוצר פה ייחוד, כמו שאמר הרמב"ם בהלכה ג'. ועכשיו מכאן ואילך נוצר פה מצב מחודש. דבר ראשון, וזה טקס. בטקס זה גם בפני עדים, אז העדים עושים שני דברים. כלומר, ראשית, אדם לא יכול לבוא ולומר, כמו קודם, אני
מה אתה חיית? שואלים אותו עם האישה הזאת. אז הוא אגיד לי, קידשתי אותה. איפה העדים? אז ככה אתה יכול להכניס קדשה לתור ביתו קודם. אבל עכשיו הוא לא יכול להכניס קדשה לתור ביתו, כי בין יגידו לו, איפה העדים? סתם, אין לי זמן, 3 דקות. אני לא יכול, לא יכול. אני רוצה לגמור, חשוב לגמור את השיעור, מתנצל. כי יש לי עוד 3 דקות, מה אני אעשה איתם? תקום ותלכו, נכון? אז... אחר כך. אז בעצם... אז דבר של אדם לא יוכל להכניס קדשה לתור ביתו, כי יש פה עדים, והעדים גם מפרסמים. כלומר, הפרסום הזה של העדים, הוא תורם לי עוד משהו. תורם לי דבר מה נוסף. מה הוא תורם? שכל העולם יודע שהאישה הזאת היא אשת איש. אז כל יודע שיש אשת איש, יודעים שהיא אסורה להם. אז אם כן, יוצא ככה, שלפי הרמב״ם, וזה בעצם הסיכום של ארבעת ההלכות, הסיכום של ארבעת ההלכות הוא שעל פי התורה אפשר היה לקדש בשתי דרכים, לפי התורה, רק בשתי דרכים. הדרך אחת היא ביאה, וזו הייתה הדרך המועדפת. והדרך המועדפת הזאת של הביאה הייתה דרך של שצריך היה לבצע אותה בפני עדים, עדים שראו את האיחוד, וכך היה מתבצע פה מעשה שהמשמעות שלו היא שנוצר פה קשר נצחי בינו לבינה. כלומר, העובדה שאנחנו עושים את מה שנעשה קודם בלי קניין, הופך להיות קניין, וזו התוספת של התורה, אותו מעשה של ביאה, שקודם היה רק מעשה של ניסוי, מרסה לתור ביתו, עכשיו הופך להיות מעשה של קניין, שהמשמעות שלו היא שאלף היא אסורה על כל העולם, אבל יותר מזה, עכשיו הם קשורים בקשר שכזה, שאי אפשר לנתק אותו כמו קודם, שהוא אמר לה לפני מתן תורה תלכי. אלא צריך לעשות מעשה, הוא לא יכול לקרש אותה, להוציא אותה עכשיו, לקרש אותה בביתו, רק על ידי גט. אז מעשה הקניין הזה נותן מימד של נצחיות למעשה של הביאה. הביאה זה לא איזשהו מעשה של דרך גבר בעלמה, אלא הופך להיות, מעשה האישות הזה הופך להיות מעשה שמרומם את אותו מעשה לממד של נצח, שקשה מאוד להתיר אותו. וכפי שאמרנו, הדבר הזה גם מפרסם, הדבר הזה ממילא יוצר הגנה על המעשה הזה של הקידושין, לפני אנשים אחרים. זה דבר ראשון. וישנה עוד דרך אחרת, והיא הדרך של שטר. וגם זה, זו דרך שהייתה אפשרית על פי התורה. זה היה השלב הראשון של אחרי מתן תורה. לפי הרמב״ם, השלב השני של אחר מתן תורה היה קידושי כסף. אמר מפורש הרי אומר הרי, שכסף זה ריבי סופרים. וכפי שאנחנו ראינו בהלכה כ"א, זה היה השלב השני אחרי מתן תורה. השלב השלישי שהיה לאחרי מתן תורה, זה שחכמים דחקו את קידושי הביאה ממצב של הקניין המועדף למצב שאסור לקדש בביאה. כך אומר הרמב״ם בהלכה כ"א, בעמוד השני, תסתכלו בבקשה. אף על פי שעיקר הדברים כן הוא, מה זאת אומרת כן הוא, הקידושים בביאה הזו בעצם הצורה המועדפת, נהגו כל ישראל לקדש בכסף או בשווה כסף, וכן אם רצה לקדש בשטר מקדש, גם זה בסדר, על כתחילה המנהג הוא כסף, אבל אין מקדשים בביאה לכתחילה, אם קידש בביאה מקים אותו מכת מרדות, כדי שלא ישראל פרוצים בדבר זה, אף על פי שקידושיו קידושים גמורים. החכמים לא יכולים לעקור קניין מהתורה, והקניין הוא קניין בביאה, זה אפילו היה קניין המועדף בזמן התורה. אבל באו חכמים בשלב מאוחר, והפכו את קניין, הקניין המועדף, מביאה לכסף. ואם תרצה גם שטר, אבל כדי אנחנו רוצים כסף. ולמה לא ביאה? אמרו חכמים, כי זה מביא לידי פריצות. עכשיו, חכמים לא באים ומחדשים פה שום דבר. באופן מעשי כן.
אבל בעצם הולכים אחרי רוח התורה. הרי מה ראינו? מדוע התורה הוסיפה מעשה קניין של קידושין? הסברנו למה? כי המצב היה פרוץ. א', הייתה קדשה, וב', היו שני אנשים מסכמים ביניהם. איך אומר הרמב״ם? שימו לב. הרמב״ם אומר, היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא ואיליסה, אתה עושה תור ביתה, זאת אומרת, איזה משהו מזדמן. הטוב אחד הוא להינשא, נפגשנו בשוק, הביאו אותה הביתה, זה ניסוי, מחרת הוא אומר ללכי מכאן. אז זה עוד מצב של, של פריצות, של הפקרות. אמרה התורה לא, יהיה קודם קניין קידושין בעדים, שזה מנהיג ממד של קביעות למעשה הקידושין. אותו דבר, ביה, אבל בקביעות. אבל כיוון שהדבר הזה הביא לידי פריצות, בשלב מסוים, אמרו חמים לא. אסור לקדש בביאה, ומי שיקדש בביאה, מכת מרדות. והוסיפו עוד משהו, בהלכה הבאה, וכן המקדש בלא שידוך, או המקדש בשוק, שימו לב לביטוי, מקדש בשוק, אתם זוכרים את ההלכה א', בפרק א', הלכה א', שם פוגע אישה בשוק, הוא אומר, מקדש בשוק, אבל בשביל קדושיו קידושים גמורים, נותן לה כסף, ראה בקודשת, מקים אותו מכת מרדות, למה? כדי שלא יהיה דבר זה הרגל לזנות, וידמה לקדשה שהייתה קודם מתן תורה. נפלא, מה שאומר פה הרמב״ם. צריך לחבר את פרק ג' לכך ב' עם מה שאומר הרמב״ם פרק א' הלכה ד'. כמו שחזל, סליחה, כמו שהתורה רצתה לבאר את תופעת הקדשה מן הרחוב, מן הדרך. והיא עשתה זאת על ידי זה שהיא הכניסה את מושג הקידושי, ועדי זה היא שני דברים עשתה, עשתה את, את, את מעשי הקידוש של מעשי הביאה, עשתה אותו למעשה נצחי, קניין הרימה את זה לטקס. וגם עשרת הקדשה אותו דבר, באו חכמים בתורות יותר מאוחרים ואסרו על הביאה, וגם גזרו שאדם לא יקדש בלא שידוך. כל זה כדי למנוע את הפריצות שנוצרה באותו מצב שבו הם קדשים בביאה. אז יוצא שבעצם תקנות חכמים בעצם המשיכו את הרוח של התורה, למרות שבאופן מעשי בעצם ביטלו את, את מה שהתורה בזמנה קבעה כשיטה מועדפת. אז אם אנחנו רואים את כל דברי הרמב״ם, רואים שיש פה חטיבה אחת, ואם אני אסכם את הדברים, באופן היסטורי יוצא שעל ציר ההיסטוריה היו ארבעה שלבים במוסד הנישואים. השלב הראשון היה קודם מתן תורה. שני אנשים היו פוגשים זה, את זה היו מסכמים ביניהם שהם רוצים להינשא, היה מכניסה לתוך ביתו והיה בועל אותה. שלושה שלבים, הסכמה, הכנסה לתוך הבית ומעשה אישות. אחרי מתן תורה נוסף עוד מעשה קניין של קידושין. מעשה קניין שהוא קודם אל הנישואין מבחינת היכולות בעת ובונה אחת. ששוב פעם אותו דבר, יש הסכמה ביניהם, מכנסה לתוך ביתו ובועלה, אבל עכשיו צריך שיהיה בפלי עדים וצריך שהוא יתכוון לשם קניין. השלב השלישי היה שחכמים הוסיפו, כך אומר הרמב״ם, קניין כסף. השלב הרביעי הוא שדחקו את הביאה כקניין קידושי והעדיפו את הכסף או בדיעבד גם קניין שטר. זה אם כן הרצף ההיסטורי של ההתפתחות של מוסד הנישואין. תוך כדי זה אנחנו למדים, וזה בעצם, בזה אני סוגר את מה שפתחתי, לשאלה מה בעצם הרמב״ם רצה פה, למה הוא פתח בקודם מתן תורה, מה הוא סיפר לי כאן בארבעת הלכות הללו. התשובה היא, יש פה מבנה מופלא שבצירוף עוד הלכות הנוספות של פרק ג' מספרות לנו על מה שעומד מאחורי התפיסה של התורה ומאחורי תקנות חכמים, הן מבחינת ההבנה מהו הדבר הטבעי בעצם הנישואין, מה עם עצם הנישואין, מה חכמים הוסיפו, מה התורה הוסיפה בכך שהיא הוסיפה את קניין הקידוש, מה היא רצתה על ידי זה. כפי שאנחנו אומרים, עיקרו של דבר, התורה רצתה לגרום לכך שתופעת ההפקרות והזנות בעם ישראל לא תתקיים כתוצאה מהסדר הגוי שהיה קודם, והם רצו לקדש וגם לקבע את מוסד הנישואין ולהפוך אותו לדבר קבוע ולא מדלדל ונתון לאיזשהו שיגיון של מחר אני קם בבוקר על צד שמאל, אז אני מפרק את כל הסיפור הזה. וחכמים המשיכו הלאה ובאותה רוח כדי למנוע את הפריצות ואת הזנות, אז הם שינו את העדיפויות לגבי מה יהיה מעשה הקידושין.